שניכנס לנושא שלנו הערב, אנחנו נמצאים למעשה שבוע לאחר האסון ביערות הכרמל, ומן הראוי להתבונן לא רק בסבל ובצרות שהיו בימים האלה, לפני מספר ימים בסך הכל, אלא גם בניסים ובהשגחה הפרטית שליוו אותנו באותם הימים, גם לדעת להודות לשם מהצד החיובי שדברים שחלילה היו אמורים להתרחש ולא התרחשו. אחד מראשי כוחות הביטחון וההצלה ציין שזה נס גדול שהשריפה הזו פרצה בתאריך שהיא פרצה ולא יום או יומיים לאחר מכן. הרי צפו שיגיעו עשרות אלפי מטיילים ליערות הכרמל. מה היה קורה אם השריפה הייתה פורצת יום או יומיים לאחר מכן, כשכל היערות היו מלאי אדם? אי אפשר לתאר להיכן זה יכול להגיע. גם ככה המחיר היה כבד, למעלה מ-40 איש שעלו בלהבות, זה דבר שהוא לא נתפס בשכל. אבל מצד שני, יש גם את ההצלה הזו שהייתה, וזה מלבד ההשגחה הפרטית, שקשה לייחס ליד המקרה. ידוע שביהדות אין מקריות. המילה מקרה אותיות רק ממהי, רק מהשם, או השם רקם. כלומר, אתה רואה צירופים ופרטים שבעצם יש פה כמו רקמה עליונה מלמעלה. מי שיאסוף את כל הסרטונים שפורסמו בשבוע האחרון בכלי התקשורת השונים וייצור מהם פאזל אחד גדול, יגלה את יד ההשגחה העליונה בצורה מדהימה. בסרטון אחד מראים את אחד האומנים שמתגורר כמדומני בקיבוץ עין הוד, והוא מספר בכאב שעמל של עשרות שנים, פסלים שהוא יצר, עבד עליהם עשרות שנים, הוא אומר, מוזיקה שהוא כתב, הכל עלה בלהבות. ועם הצלם הוא מסתובב בביתו ורואים שם את כל הפסלים שהפכו להיות, כנראה שהיו עשויים מחומר נמס, אתה רואה רק את מה שנשאר, השלולית היבשה הזו שנשארה שם למטה של המתכת וכדומה. ותוך כדי שהוא מסייר איתם בבית שעלה בלהבות, הוא עצמו עומד נפעם ומצביע על המשקוף ועל המזוזה, רואים משקוף חלק עם המזוזה השלמה שנמצאת. הוא עצמו אומר לצלם, איזה פלא זה, הכל פה נשרף, רק המזוזה עם המשקוף נשארה. בסרטון אחר רואים שתי נערות שמסיירות עם הצלם בבית, רואים שהכל מפויח, הכל שרוף, לא נשאר שום דבר. הן מתקרבות לחדר אחד והן אומרות לצלם שבחדר הזה היו גרים שני בחורי ישיבות. אני רואה שיש מהציבור שראו את זה. כשנכנסים לחדר רואים שם ספרייה עם ספרי קודש שהכל שלם, כאילו שהאש לא ידעה שיש כאן חדר נוסף. לא נגעה בחדר הזה. הכל נשאר, רואים את הספרייה עם כל הספרים, נייר נדלק בקלות, אבל האש פסחה על אותו החדר. ופה אנחנו נכנסים בעצם לבית. כן. הבית... הבית כולו, כמו שאתם רואים, אין, לא נשאר שום דבר. בבית הזה לא נשאר שום דבר. רק שפה, מה אמרנו? פה יש חדר? חדר של תלמידי ישיבה שלמדו פה בעבר. חדר שלמדו פה, ובעצם אנחנו נכנסים לחדר, הכל פה עד עכשיו שרוף, פתאום, אופס, הכל, הכל לבן, הכל רגיל, הנה ספרי תורה, ספרי הגמרות, הגמרות. הכל שלם, תקרה לבנה, הכל לבן. ואנחנו יוצאים חזרה החוצה, יוצאים מהחדר, הכל יהי חרבות. התקרה, הכל שרוף. בתי כנסת שרואים שכל הבתים מסביב עלו באש, בית הכנסת היחיד שנשאר, כאילו שהלהבה ידעה לאיפה להגיע ולאיפה לא. הרב רוזנברג, אנחנו בעצם הגענו לבית הכנסת... בית הכנסת של המינורד של הכפר. של המינורד של הכפר. בשביל להבין את הדבר המדהים שקרה פה, אני מבקש להסתכל 5 מטרים ימינה, מבנה שנשרף כליל ונחרב.
ובעצם מספר מטרים ממנו עומד בית הכנסת ניצב על תילו, פשוט לא ניזוק. וניכנס פנימה. איך אתה מסביר את זה? וניכנס פנימה ונראה כמה שהוא נשאר שלם ונקי. בתור אחד הרבנים בכפר, כשאתה שומע שהכל נשרף, אתה מגיע ורואה שבית הכנסת לא ניזוק. ומשחררים איזה הנחת רווחה כזו, זה פשוט מדהים. אותי זה מאוד מחזק, כי אני רואה את נפלאות השם לאורך כל הדרך, שאי אפשר להתעלם מזה. ב-98 גם בכנסת בניר עציון האש הגיע עד מתחת לבית הכנסת. אף אחד לא ראה איך בולמים את האש. הבית כנסת נשאר שלם כאילו לא קרה לו כלום. כאילו לא הייתה שריפה בסביבה. אבל מתחת לבית כנסת הגיע אש. כפר סירקין של לב לבייב, הוא רכש את המקום כדי לבנות שם ישיבה. יש שם ישיבה שקיימת לנוער מחבר העמים שהוא מביא אותם לארץ. גם חלק תושבי הארץ מלמדים אותם מה זה יהדות, מה זה תורה. גם מקצוע מלמדים אותם שם. והקצין ביטחון של הכפר מספר שפעמיים האש הגיעה ממש לכפר עצמו, היו בטוחים שזהו, עניין של שניות וכל הכפר עולה באש. שני ניסים היו. פעם אחת הוא אומר, רוחות הגיעו לפתע מהצד השני והסיטו את כל האש לכיוון אחר, ופעם שנייה כוחות הכיבוי הצליחו להשתלט ולא לתת לאש לחדור פנימה. אבל באמת כשבוחנים ובודקים, רואים את הניסים הגדולים האלה, ממש כמו ברור, פסלים עולים באש וזה לא. אנחנו נמצאים עכשיו ביישוב ימין אורד, הייתה פה שריפה ענקית. אנחנו נמצאים כעת בספרייה המקומית. אנחנו רואים שספרי קודש לא ניזוקו כלל. והנה ההפרדה בין ספרי הקודש. אנחנו פתאום מגיעים לספרים הרגילים, זה מה שנשאר מהספרייה הרגילה. רואה שאתם צריכים לראות מה קורה פה, אבל כל השטח של הספרייה הרגילה פשוט נמחקה. עד שאנחנו מגיעים פה, והנה אנחנו חוזרים שוב לחלק של הספרייה התורנית. ספרי קודש לא קרה להם כלום. אם תצליחו להסביר לי את זה. הכל, התקרה, בוא נראה מה שלום התקרה, שלמה לחלוטין. אנחנו רק מנסים לצאת לספרייה רגילה, פשוט חרב, כל הספרים. אנחנו יכולים לראות פה את הספרייה, אנחנו עכשיו ננסה לראות מה יש בספרייה הזאת, פשוט אין כלום. הכל. אין שום דבר. בוא נראה פה למטה גם, הכל אפר. הכל אפר, כל הספרים. פשוט. והנה רק שמה, שתבינו. זה הספרייה. זה ספרייה רגילה, שום דבר לא מפריד, אותו מקום, אין אפילו תקרה. מישהו שיסביר לי את הדבר הזה, פשוט יד השם. הקדוש ברוך הוא ידע לכוון למה שהוא רצה, ידע לשמור על מה שהוא רצה, ידע לתת הכוח למי שצריך את הכוח לשמור עליו, ידע לתת הניסיון למי שהיה צריך ניסיון וידע שהוא יוכל לעמוד בניסיון הזה. אני לא מתחבר לתמיד לאנשים שבאים ואומרים זה קרה בגלל חטא זה או חטא אחר. אני לא הקדוש ברוך הוא, אני לא יודע לקבוע מי מגיע לו עונש מי לא. אני מעדיף להסתכל על הדברים בצורה של ניסיון. קרה דבר רע, זה ניסיון. האם נמשיך להאמין בקדוש ברוך הוא? האם נדע לצאת ממנו מחוזקים ולצמוח למקומות טובים? או שלא נדע? אם הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הניסיון הזה, זה אומר שאנחנו נוכל.
מי שמנסה להגיד שהדברים אקראיים, יש יותר מדי מקרים אקראיים פה של להסביר שזה אקראיות. הרבה יותר קל שכלית להסביר שיש פה מישהו שמכוון את הדברים, זה לא קרה לבד, וזה הקדוש ברוך הוא. הדברים האלה, זה המסר שלנו לילדים. גם כשנראה לנו רע, משהו נראה לנו מאוד רע, בסופו של דבר, הכל לטובה. הקדוש ברוך הוא מכוון את הדברים למקום הנכון, שאולי רק בטווח של עוד הרבה שנים, אולי רק בטווח של בעולם הבא, נוכל לגלות מה רבו מעשיך השם, ואיך הכל, כל מה שאני לפעמים לא נורא, בעצם הכל כוון לטובה. אני לא מתקשה לראות איך אפשר את הדברים בצורה אחרת, שהכל כל כך מקוון, הכל באמת. גם הילדים, שמדבר על ילדים הקטנים, הם מדברים על זה כבר עכשיו, שהכל לטובה. גם הילדים שנשרפו להם הבתים, ילדי המדריכים פה, שהבתים שלי נשרפו כליל, הם אומרים לי, בחיים שלי לא הייתי חושב על אפשרות, זה ילדים קטנים, להיות שבועיים במלון. מתי היה לי דבר כזה? ואני קיבלתי את זה, עכשיו אני אקבל כל דבר חדש, לוקחים אותנו לכל מיני ההופעות, הם מוצאים בתוך הדבר הרע הזה את הטוב. ובאמת אנחנו עובדים על החדרת האמונה הזאת, שאם הקדוש ברוך הוא עשה את זה, כל מה דוד רחמנא לטבו דוד, שום דבר הוא לא רע בפני עצמו, רק מי שמסתכל על הנקודה הקטנה עצמה, היא נראית לו רעה, היא נראית לו עצובה, היא נראית לו קשה. אבל מי שמסוגל לראות את כל המכלול, אין לי ספק, גם אני לא יכול לראות את המכלול ואני לא יכול להסביר אותו היום, שהכל לטובה. רואים את הניסים הגדולים האלה, ממש כמו ברור, פסלים עולים באש וזה לא. בפרט שהם מספרים שכך באחד האתרים של אחד הקיבוצים שם, שאחת לשנה היו מזמינים אליהם מכל מיני מקומות ועושים, אחד האומנים היה יוצר את עגל הזהב של ישראל במדבר, והיו מתלבשים יפה וחוגגים סביבו ורוקדים לידו, שחזור של עגל הזהב במדבר. איך עושים דבר כזה עם ישראל וארץ ישראל? יאמר לזכותם שבסוף היו מקים את העגל ושורפים אותו. זה גם טוב שלפחות היו, אבל ההתחלה ודאי שלא הייתה ראויה ולא הייתה מתאימה. אבל כשבוחנים באמת רואים ממש כמו בזמן אליהו הנביא על הר הכרמל, מבחינה היסטורית, כתוב שכל מאורע שקורה במקום מסוים יכול להטביע את חותמו על אותו מקום. למשל, הסנה שהיה בהר סיני, הרי כל מדבר סיני נקרא מדבר סיני על שם הר סיני. והר סיני נקרא בשם הזה על שם הסנה, כשמשה היה רואה את הצאן של יתרו חותנו, ולפתע רואה, והנה הסנה, שיח קוצני כזה, הסנה בוער באש והסנה איננו עוקל. ומשה מתפלא, מה זה? ויאמר אסור ענה ואראה, מדוע לא יבער הסנה? ואז הקדוש ברוך הוא מתגלה אליו מתוך האש ואומר לו, של נעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו, אדמת קודש הוא. הוא אומר לו, יש לך תפקיד בחיים, מוטל עליך לרדת למצרים, להוציא את עם ישראל, משה מתווכח, כן מתאים, לא מתאים, בסופו של דבר הוא הולך. ושם אומר לו האלוקים, שכאשר הוא יוציא את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה. כלומר, כאן אתם תקבלו את התורה. תעבדון עם נון סופית, חזל אומרים זה לרמז, בסוף נון ימים, ביום ה-50 מאז יציאת מצרים, כאן אתם תקבלו את התורה. תעבדון את האלוהים על ההר הזה, כלומר זה היה הר סיני, שם קיבלו את התורה. ובאמת הוכח, ישנו סרטון שקיבלתי אותו מאברך ששמע שכל האבנים בהר סיני, בעקבות אותו מאורע שהיה שם, על כל אבן אתה רואה שחקוקה צורת הסנה, יש ציור כזה, בצבעים של הסנה. אתה שובר את האבן, אתה רואה שוב את הסנה. כמה שתשבור אותו שוב ושוב, אתה תגלה עוד פעם את הסנה. אני מניח שחלק מהציבור ראו את האבנים האלה, זה פשוט מדהים. שאלתי פעם גיאולוג, כי אותו אברך סיפר לי שהם הסתובבו בהרים שמסביב, התופעה הזו לא קיימת בשום הר. רק בהר סיני, יש כמה דעות היום איפה זה הר סיני, אבל הדעה המקובלת שזהו הר סיני, בהר הזה, על כל אבן ממש רואים צורה של סנה. אתה שובר את האבן, רואה שוב סנה. שובר, מגיע לחלקיקים הכי קטנים, שוב רואים בפנים את הצורה של הסנה. אז שאלתי פעם גיאולוג, אתם בעולם הגיאולוגיה מכירים דבר כזה? שיש ציור של סנה בתוך אבן, אבן לבנה, ובתוכה יש את הסנה עם צבע שחור כזה, ממש. יש לכם הסבר מדעי לזה? הוא ענה שהחומר שנמצא בסלעים, החומר הכהה שנמצא בסלעים, את זה מכירים מעוד מקומות.
אבל שהחומר הזה ייצור צורה של סנה, וככל שאתה שובר שוב ושוב בלי סוף, אתה עדיין מגלה בפנים את צורת הסנה, הוא אומר זה דבר שאין לו אח ורע בשום מקום בעולם, זה באמת דבר פלא שהוא ייחודי רק להר סיני. ישנה מסורת יהודית שגם מבחינה רוחנית, כשישנו פעולה, ישנה פעולה במקום מסוים, זה מטביע את חותמו על אותו מקום, ולפעמים, כמו בסנה, רואים גם את התוצאה אפילו מבחינה פיזית. הר הכרמל ידוע בהיסטוריה של עם ישראל, בשני מקומות הוא מוזכר בצורה מאוד בולטת. במקום אחד כתוב ששם הייתה צריכה להינתן התורה. הר הכרמל הוא הר גבוה, עם ישראל היו צריכים לעמוד למטה, ושם הייתה צריכה להיות ההתגלות של הר סיני, או כרמל או תבור. וחז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא בחר בכוונה בהר סיני, מכיוון שהוא הר מאוד קטן, ובמדבר, מקום שהוא לא מרשים, כדי ללמד את עם ישראל שהתורה שוכנת על אדם שיש בו ענווה. אדם שיש בו שחצנות, יש בו גאווה, הוא לא יכול לעלות לגדולה, הוא לא יכול לקנות את הקניין התורני. אדם שיש בו ענווה יכול באמת להגיע לגדולה, וזה בעצם המסר שאלוקים אומר, נכון שהתורה שלי חשובה, הייתי צריך לתת אותה על הר הכרמל, שהוא הר גבוה, אבל אני נותן על הר נמוך כמו הר סיני, במדבר, מקום שהוא לא מרשים, כדי שהאדם יפיק את המוסר ההשכל. זה הקשר אחד שיש להר הכרמל. הקשר שני מפורסם שיש בתנ"ך, כאשר עם ישראל היה מבולבל בזמן אחאב, הם היו גם עובדי השם וגם עובדי הבעל. מקיימים חלק מהמצוות, אבל אחר כך הולכים לעבודה זרה של הבעל. היו מאוד מבולבלים, מה נכון, מה לא נכון, עושים גם את זה וגם את זה. ושם, לאחר שלא ירדו גשמים, עמד אליהו על הר הכרמל, ביקש מאחאב שיאסוף את כל העם. כהני הבעל, הכמרים של הבעל, בנו מזבח, כמו שמסופר בספר מלכים, הם בנו מזבח בשביל העבודה זרה, אליהו בנה מזבח בשביל האלוקים, כל אחד מהם שחט פר, הניח אותו על המזבח, והם היו 400 נביאי בעל. אמר להם, נראה מבלי שנבעיר אש, באיזה מזבח יצא אש מעצמו, בלי שאנחנו נדליק את האש. הם שעות על גבי שעות, היו מתגודדים ברמחים וצועקים, הבעל עננו, הבעל עננו, שום דבר לא עזר. חז"ל אומרים שהם ידעו שלא יצא משם אש, אבל הם החביאו שם את חיאל בית האלי. בלילה הוא הסתתר בתוך המזבח, אמר כשהם יצעקו, אני אדליק את האש, כולם יחשבו שזה רציני. אבל הוא מת שם, נחש הקיש אותו ומת. אז כמה שצעקו, שום דבר לא עזר. בסוף כשהתחילה השמש לשקוע, השקיעה מתקרבת, אמר להם אליהו, תצעקו יותר בקול, אולי האלוהים שלכם ישן, אתם צריכים להעיר אותו. כשראו שאין להם סיכוי, אמרו לו, תנסה אתה. ואז הוא מיד פתח בתפילה לקדוש ברוך הוא, כמו שמסופר שם, ירדה אש מלמעלה, שרפה את הכל, את האש ואת הפר ואת העצים ואת מה שמסביב, הכל. ואז כל העם נפל על פניו ואמר, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים. הפסוק המפורסם, השם הוא האלוקים, זה לקוח משם. שם עם ישראל הכריז שעד עכשיו לא ידענו זה או זה, עכשיו ברור שהשם הוא האלוקים. הרסו את בית הבעל, הרגו את הנביאים של הבעל, ואז קיבלו על עצמם באמת ללכת עם התורה עד הסוף. כלומר, הר הכרמל הוא מקום של בירור, מקום של בדיקה. זה נכון או זה נכון? האדם בולבל, צריך לדעת מה האמת. לא לחיות בסתירות וחז"ל אמרו כלל, אין שמחה כהתרת הספקות. כל זמן שאדם נמצא בספק הוא מאוד מבולבל. בפרט אם הוא יודע שהדרך הנכונה היא כאן ואני הולך שם. הוא קרוע בתוכו. הוא יודע שהאמת פה ואני בכלל הולך במסלול אחר. אבל אין שמחה כהתרת הספקות. כשהוא אומר, השם הוא האלוקים, זו האמת ואני הולך אחרי זה, אז הוא מגיע לרוגע, לשלווה, לשמחה. וזה גם סוג של בירור שממש ראינו שם בשבוע האחרון, שזה מעל הטבע, כי בעולם זה לא שספרי תורה אף פעם לא נשרפים. יש בעולם מקרים שספרי תורה נשרפים, בתי כנסת נשרפים, אבל לראות רצף כזה של מקרים, שכמעט כל כתב חדשות שמגיע למקום, יוצא, הוא לא יודע אפילו עם מה הוא יצא, אבל הוא יוצא עם סרטון שמראה את ההבדל. דברים, דברי חול או דברים שלא ראויים עלו בלהבות, ודברים של קודש, כמו מזוזה, כמו ספר תורה שהיה שם באחד הבתים, בתי כנסת, ישיבות, אפילו חדר בתוך בית שיש בו ספרייה עם ספרי קודש, שם רואים את יד ההשגחה העליונה, זה דבר שמן הראוי להתבונן בו, כשאנחנו נמצאים בסך הכל שבוע אחרי, ולא כדאי שניכנס לשגרה מבלי לראות את הדברים.